תקשיבי, זו תקופה, אה? תקופה קשה, אין לי זמן לנשום. כן, אחי, כמה מבחנים. חלאס, אני מרגיש כמו איזה עבד. אתה! מה זה, שמעת את זה? בטח איזה חתול. בוא, בוא שנייה, בוא. מה, אחי, יש שם שריפה, רוץ, רוץ, לך תקרא למישהו! תגיד, אתה לא מתבייש? מה? מתבייש? אתה מרגיש כמו עבד? יש לך בכלל מושג מה זה עבד? לא, אני לא התכוונתי לזה ככה, זה... בוא, בוא תשמע סיפור. במשך דורות שלמים, בני ישראל היו עבדים במצרים. עם שלם, בלי חופש, בלי עצמאות, בלי תקווה. פסח, מצרים, מכיר את ה... אל תחבר אותי, תן לספר סיפור. שב, תירגע, תוריד נעליים. שב! בקיצור, על פרעה, שמעת? יום אחרי יום, אנשים עבדו בפרך. נוקות, הושלחו ליאור. ביקאון! פתח את הארון, צפרדעי. פתח את המגירה, צפרדעי. והוא לא. שחרר! הוא אומר לי, יש פה ים, אי אפשר לעבור. אני אומר לו, מה זה אי אפשר? הכל אפשר. הולכים. הוצאת אותך ממצרים, אתה מתבחן לי על חול בסנדלים? תראה אותך היום, חופשי להשפיע על עצמך, על העולם. עכשיו אתה מבין למה אתה לא עבד? אתה... הגיע הזמן לשנות פרספקטיבה. אוניברסיטת בן גוריון בנגב מאחלת לכם חג חירות שמח וקצת אחר.